Ilan Ramon, the first Israeli to fly in space. Here comes the Superman entry of the astronauts from Israel. They took several special things. First of all, the Israeli flag and the Israeli Declaration of Independence. יש כאן בעיה, הקשר עם החללית ניתק, המשפחות עוזבות את המקום. These men and women assumed great risk in the service to all humanity. אתה טייס ואתה מרגיש שבאמת כאילו הצלת חיים, אתה עשית משהו משמעותי, משהו בערך. קרן רמון הוקמה בדמותם של אילן ואסף. בשנים האחרונות הפכה הקרן ממפעל הנצחה מפואר למנוע של שינוי אמיתי בחברה הישראלית. אנחנו מעודדים עשייה חברתית, מצוינות ומנהיגות, כל זאת באמצעות עולמות התוכן של מדע, תעופה וחלל, עולמות תוכן מעוררי השראה שגורמים לילדים לשאוף ליותר, לחלום ולהגשים את החלומות שלהם. אני לא אמרתי שאני אתקבל לתוכנית הטייסת. תוכנית הטייסת בשבילי זה מצוינות אישית וחברתית. מדען טייסת נתן לי הרבה מאוד ביטחון, ביטחון עצמי, שאני יכול להאמין בעצמי. למדתי לעבוד קשה ושצריך להשקיע כדי להגיע להישגים. הדברים שאני למדתי וקיבלתי, אלה דברים שילוו אותי לכל החיים. אתה לומד להיות הטוב ביותר, כמו שאילן ואסף רמון היו. בדמותם של אילן ואסף רמון, הילדים מציבים לעצמם יעדים גבוהים יותר ושואפים למצוינות. שיתוף הפעולה עם חיל האוויר מעורר השראה. לא כל ילד זוכה להכיר טייס. הטייס הוא מודל לחיקוי עבור הילד, הוא דמות חיובית שמלמדת ומעצימה לאורך כל הדרך. אנחנו פה, כיתה ט', ילדים בסך הכל, ואומרים לנו, אתם הולכים לשלוח ניסוי לחלל. בכל נושא שאתם תרצו ותבחרו ותחקרו אותו, יש לכם הזדמנות. רק כשאתה שולח אותו לחלל, אתה באמת מפנים ומבין את התוצאות וההשלכות של וואלה, עשיתי משהו. באמת שלחתי ניסוי. זה נותן לילדים חשיבה מסוג אחר, מחדד להם את היצירתיות. הם נותנים הזדמנות מדהימה פשוט של פעם בחיים. לתוכנית הגעתי כשאחת המורות פשוט המליצה עליי לתוכנית. הגעתי לרעיון, אמרתי מה שיהיה, ובסדר, משם זה התגלגל, וראיתי שאני נמצא בתוך הקרן. במסגרת התוכנית אנחנו חווים בעצם הכשרה להיות מנהיגים של העתיד, ואנחנו נפגשים עם המון אנשים משפיעים בחברה הישראלית. אני שמח להיות בקבוצה של אות רמון, בגלל שזה מעשיר אותי ונותן לי עוד ידע, ונותן לי את המקום להביא את עצמי לידי ביטוי ולהתקדם הלאה. להיות חלק מהתוכנית זאת גאווה גדולה, וכיף גדול להיות חלק ממשפחת רמון. קרן רמון הצעירה הפכה להיות מפעל חיים מפואר. המקיים הלכה למעשה ומחנך ילדים בדמותם של אילן ואסף. דרך פעילות הקרן אני נפגשת עם ילדים רבים בארץ, ורואה כיצד הפעילות משפיעה על חייהם, על חיי משפחתם והקהילה בכלל. ממקום של גאווה וסיפוק רב, אני מזמינה אתכם להצטרף אליי. מזווית המבט שלנו כאן בחלל, כשאנו סובבים במסלול סביב כדור הארץ, אנו מביטים אליכם, ולמולנו נשקף עולם ללא גבולות, מלא שלווה והדר. תפילה בליבנו שהאנושות כולה כאחד תדמיין את העולם כפי שנשקף לנו ללא גבולות ותשאף לחיות ביחד בשלום.